מכון ון ליר הודיע אתמול על מדד חברתי חדש. כתבתנו פרלי שחר מוסרת כי המדד הזה פותח בניסיון להתמודד עם הפערים בחברה הישראלית. הנה הדיווח. לאחר שבחנו את הנתונים הבינלאומיים באשר למצבם הכלכלי והחברתי, ניסו במכון ון ליר לבדוק מדוע ישראל נמצאת במקום ה-28 מתוך 34 מדינות מפותחות על פי המדד הבינלאומי. במכון מדגישים כי הרצון הוא להציע דרכי פעולה להתמודד עם המדדים בתחום העוני תוך הסתכלות על הנתונים לאורך זמן, מסביר פרופסור מישל סטרפצ'ינסקי. זה ידוע שבעוני ישראל במקום נמוך, אבל מה שאנחנו עשינו זה לשקלל את התחומים השונים שזה כולל, את תחום הרווחה, תחום העוני, תחום החינוך. למשל בחינוך ספציפית הסתכלנו על המצב של השכבות החלשות, ואנו רואים שבנושא של בגרות שמתאימה לכניסה באוניברסיטה בקרב השכבות החלשות, חלה הרעה במשך הזמן. זאת נקודה למשל שלא הופיעה במדדים הקודמים, ובעבר לזה, למשל מדד כמו הנושא של עלייה בעוני של שני מפרנסים, הוא מקבל את המשקל כפי שזה נאמר על ידי קבוצה של מומחים שהם השפיעו על המשקל שאנחנו נותנים למדדים השונים. לאורך זמן חל שיפור בתחום התעסוקה בין השנים 2002 ל-2013, וזאת בזכות השיפור בשיעורי התעסוקה של נשים ערביות וגברים חרדים.